שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר לימודי מקצועות עיצוב גרפי, גרפיקה מוחשבת, בניית אתרים, תקשורת חזותית וחוויית משתמש. הלימודים מכללת סולו מתקיימים אונליין בהוראה פרטית עם מורה מעבר לקו, שמנחה אתכם צעד אחר צעד לימודי תעודה ותיק עבודות, פותח דלתות. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה להראות לכם איך אפשר לעשות בקלי קלות אפקטים של מתכת בתוכנת אילוסטרטור, עומק ועוד כמה דברים, תוכנה מדהימה ומרכזית מאוד בלימודי עיצוב גרפי, בניית אפליקציות וכמובן תקשורת חזותית. אז בואו נתחיל. קודם כל יצרנו כאן שחור, אפקטים ועוד כל מיני דברים, ננסה להגיע לזה בדיוק למה שעשיתי קודם. ניקח לנו כאן את המקשתם, ואנחנו ניתן כאן צורות. בואו נתחיל כאן עם איזה שם כמה מלבנים, ננסה לעשות את אותו הדבר. הקטע של המלבן הוא תמיד בא לכם בצורה שמאפשרת לעוות אותו. אני יכול לקחת את זה, לעוות אותו לפה, לקחת את זה, לעוות אותו לפה. אם אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה אוטומטית, אפשר ללכת למכה שמני, טרנספורם, ויש לכם כאן את השאר, ואנחנו יכולים לקבוע פה כמה אנחנו רוצים לעוות אותו. אנחנו יכולים לתת אותה השיטה הזאת. הבעיה שאני בחרתי רק את הנקודות האלה, זה לא טוב. אנחנו צריכים לבחור את הכל. מכה שמני, טרנספורם ושאר, ובואו נתחיל, נתנו כאן 30, נראה מה יקרה לנו, והוא נתן לנו את זה, ואולי קצת הגזמתי, ואני אומר לו כאן קופי או אוקיי, תלוי מה אנחנו רוצים, אנחנו נגיד לו כרגע אוקיי, ואני אשכפל אותו עם אלט. אז יש לנו כאן שתי דוגמאות, יש לנו את הדוגמה הזאת שמשוכפלת. עכשיו אני אסגור את הגרדיאנט רק כדי להראות לכם מאיפה הבאתי אותו, באתי לכלי הגרדיאנט, דאבל קליק, הגרדיאנט הכי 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 בסיסי שיש, שזה שחור לבן. שחור כאן ולבן, או שיש לכם את זה בחלון הצבעים, סוואצ'ס. מה אנחנו צריכים לעשות? לסמן, אם יש לכם בטעות משהו אחר, פשוט או שתלחצו לכם כאן בחלון הסוואצ'ס, או שתלחצו פה. עכשיו, את זה אני אקח ואיבטל כאן את הסטרוק, אני אסטרוק ענן, וכדי לבצע את המניפולציה כמו שצריך, צריכים לסמן את הכל, ולהגיד לו כאן אפקט, סטיילייז, דרופ שדו, הערכים הכי פשוטים שיש, פשוט רק את השור הזה, זה הברת מחדל 75, וב-X offset, Y offset, כל הדברים, פשוט תשאיר אותם 2, 2, 1, 7, 6, 4, בלר, תשתו שלו, אפשר להגזים קצת, אבל לא צריך, שחור והכל בסדר. עכשיו נוכל לראות שכאן בעצם הגרפיקה הולכת לכם ככה, והגרפיקה הולכת לכם ככה, מצד שמאל. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו בוחרים כאן את כל הגרפיקה, בואו נעשה לנו גרופ כדי של נוחות, מכה שמני עשיתי, גרופ ואנגרופ, ואני עושה עוד פעם לסמן את זה, מכה שמני, טרנספורם, ופה אני אומר לו כאן ריפלקט. ריפלקט בעצם זה המראה. עכשיו, לוקח אותו, שוב פעם, פריוויו זה מה שהיה קודם, זה מה שיהיה עכשיו, נהיה לחוצים על ורטיקל, 90% שיביא לי את המראה, ואני לא אלחץ אוקיי, אלא אלחץ קופי, שיקח את הגרפיקה, וישכפל אותה במראה לצד השני כדי לקבל את המניפולציה. עכשיו, עד פה אנחנו סיימנו, ואנחנו הולכים עכשיו לעשות את הרקע השחור, באתי לכלי הריבועים, הכי בסיסי שיש שכבה הכל, ודאגתי שזה יהיה בצבע שחור, איך עשיתי את זה? פשוט לחצתי פה, סוואצ'ס או דאבל קליק פה, יש לכם גם בכלי שחור, שעשתם גוונים שונים. עכשיו, הוא מכסה לי את כל הגרפיקה, נעשה כאן קוטרול 0, מה שצריכים לעשות, מכה שימני, arrange ו-send to back. ובזה נגמר תרגיל. נוכל לראות שיש לנו כאן כל האפקטים, אפשר לקחת גם את זה, לסובב אותו כשישב כלפי מטה, אפשר למעול את זה, קוטרול 2, אפשר לקחת את זה, מכה שימני, יש לנו כאן את ה-transform, reflect שעשינו את המראה עוד פעם, או שאתם רוצים לסובב את זה בצורה ידנית, לקחת את כל זה, ופשוט עם shift לסובב, וישב לכם ככה. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, חפשו אותנו בגוגל מסולו עיצוב גרפי, או תקליקו לקישור שיש לכם מתחת לסרטון, שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי ביי.